כמו דג במים, כמו ציפור בשמיים. כתבה ריקי זקן. אני יודע לעוף בתוך המים, כמו ציפור שעפה בשמיים. אני אף, יש לי כנפיים, יושב גבוה על כתפיים. קרן שמש את פניי מנשקת, שלום שמש מותק, ומשם צולל לעומק. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה קורא לי, בוא נרוץ כאן, מסביב. ובעומק, שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה מחכה שיחזור מן הצלילה, ונשיר יחד שיר נפלא.